שלום, ברוכים הבאים לפרק של באופן דבר דבית, ואנחנו בעוד פרק של פוראג'ר, ואנחנו הולכים להמשיך. אז אתם זוכרים שבפרק הקודם אמרתי שאני הולך לפזר מלא מקלות כאלה. אם אתם לא מכירים את המקל הזה, זה מקל שאוסף לבד את כל הדברים שמסביב. אז אני אמרתי שאני אוסיף מלא כאלה, וכמו שאתם יכולים לראות פה, השתגעתי, ואוספתי על כל אי אפשרי אחד מהמקלות האלה, ועכשיו הכל ריק ואני יכול ללכת, זה ממש כיף. ואני מקבל דברים כל הזמן לאינבנטורי, סתכלו. אגב, פה בטעות הרבצתי לזה עם חרב, עשיתי ככה, וזה זרק פה טבעה, תכף נפתח אותה. בכל מקרה, כמו שאתם רואים, אני מקבל דברים לאינבנטורי כל הזמן, הייתי צריך לבטל את זה שהמצלמה רועדת, כי זה היה כל הזמן מרעיד לי את המצלמה כשהייתי מקבל דברים. ועכשיו אני פאקינג עשיר, יש לי הכל, אני לא צריך לחשוב יותר בחיים שלי. וסתם, יש פה עוד כמה איים, בעיקר פה בצד שמאל. רגע, מה זה הגשם הזה? לא היה גשם, יצא עדכון. רגע. אוקיי, כן, מסתבר שיצא עדכון בשביעי, ועכשיו יש גשם, וזה ממש רועש. מה דה פאק, יש פה סופות, סופת חול, יש פה שלג, ראיתי שלג, ראיתי שלג איפה שאופה זה היה. יש יותר כאלה, יותר חיות כאלה? אני ראיתי גם שיהיו את התפריט טיפה, בוא נראה מה עוד הוסיפו. איפה ראיתי שלג? וואי וואי, איזה רועש זה הגשם הזה. די, עזבו אותי. פה כמו שאתם רואים באזור של השלדים. וואי, רגע, אני חייב להמניח פה את הדבר הזה, זה נוראי. אוקיי, יותר טוב. בכל מקרה, כמו שאתם רואים פה, המקל הזה שובר גם את הקברות. הוא לא מגיע לצדדים, אז אני יכול לחצוב את זה אם אני רוצה. והוא חוצב את הקברות ויוצאים שלדים, ואז הגעתי פעם פה, והיה פה איזה 10 שלדים חיכו לי. כולם בכיף כזה. ויש איים כמו זה, שלא יכולתי לשים את המקל באמצע, אז הוא בצד, אז הוא לא אוסף פה. אני יכול להוסיף עוד אחד, אבל זה יקר. בתכלס אני לא ממש צריך את זה, ואני חושב שיש אי אחד שלא שמתי, אני חושב. או שבסוף שמתי גם בכולם. בוא נראה, לא, פה שמתי. הנה, אתם רואים, באים עם שלדים שמחכים לי. תמותו. אוקיי. וואו, מתי ייגמר הגשם הזה? באמת מעצבן. הוסיפו מבנים חדשים? אני לא חושב. זה נראה שמבחינת המבנים בזה הכל אותו דבר. טוב, יש לי 4 נקודות של סקילים, אז אני יכול לשדריק משהו. יש לי גם מלא כסף, כרגיל אני אספתי כסף בין הפרקים, אז יש לי כבר כמעט 6,000, אני הולך לקנות איזה שטח בטוח. ובוא נראה, בוא נעשה סגיר סקילס. בוא נראה. פה אין גשם, וואי איזה יופי, סוף סוף שקט. אוקיי. בקיצור, מה אני יכול? יש לי פה את כל הקטע של המכונות, אני לא יודע... פיזיקס, מה זה פיזיקס? נזל לי לעשות תחנות חשמל כאלה, מה? אני מאמין שזה הכוונה לתחנות חשמל. ג'ולרי, מה זה? אפשר לעשות אמולץ, ואפשר למכור ג'מס ויותר כסף. אין לי כזה הרבה ג'מס. קומרס, זה שכר. דברים שאני מוחק מהאינבנטורי נמכרים ישר, זה נחמד, אבל אני לא מוחק הרבה דברים. אני תמיד שומר הכל. מה עוד יש לי? פשוט כל הקשר לפושנים. מה זה גלוטוני? אני מרוויח אקספי כשאני אוכל. אוקיי. את זה אני לוקח, יש לי 4 נקודות. אז אני בסדר מהקטע הזה, אני יכול לבזבז. מה זה? קלסיבר... מה זה המילה הזאת? נותן לי לאכול מינרלים? מה? אני יכול לאכול מינרלים בג'מס? מה לזזל? זה לא בריא, אל תעשו את זה. מסונרי, מה זה? אני יכול לעשות ברייזיארס, מה זה עושה? מבנים עולים 25% פחות סטון, ב-25% פחות בריקס. אני אקח את זה כי אני רוצה לדעת מה זה ברייזיארס. אוקיי, לקחנו את זה. מה זה? בליסטיקס. זה עושה לוק לבליסטיקס. בחצים יורים פי 3 חצים, אוקיי. זה קצת מוגזם, אני לא צריך את כל זה. עושה לוק לפלאוור פרס. טוב, בוא נראה מה זה, אין לי מושג. פה דברים ממש מוזרים. מה זה? דרילינג. אני יכול לעשות דרילס או מחצבות כאלה מחוץ בים כאילו, לא ביבשה. ונותן לי 25% למצוא פחם כשאני חוצב. וואי, זה מגניב. מניופקצ'ורי, מה זה? כל המבנים יש להם 20%, סיכוי של 20% שהקרפטינג יצא לי דאבל, כפול, וואו. ונותן לי לעשות מכונות. אוקיי, אני לוקח את זה, כי יש סיכוי שיצא לי דברים כפולים, אז אם אני עושה דברים יקרים נגיד, זהו נקמרו לי הנקודות, אם אני עושה דברים יקרים, אז יש סיכוי שיצא פי 2, וזה ממש נחמד, אוי לא הרש, הרש חזר, לא הרש, יש לי את זה, רגע, זה קיבלנו בפרק הקודם, אני לא יודע מה זה, בטוח יש לזה שימוש, טוב, בכל מקרה, בוא נראה, יש לי עכשיו דברים חדשים שאני יכול לעשות, build industrial, אוקיי, יש לי flower press, אין לי מושג מה זה, והעסקתי בין הפרקים גם מלא, איך קוראים לזה, royal steel, ב-royal clothing, שראינו שזה לוקח מלא זמן להכין, אז כשיהיה לי מוכן לפרק, הכנתי את זה, ובוא ניקח את זה. אוקיי, ועכשיו אני רוצה רגע לראות אם יש לי לבושים חדשים שהעסקתי. בוא נראה, הכתר. כובעים יש לנו מלא, ראינו את זה כבר. וואו, מה זה? זה ראינו כבר? מה זה, הכובע של מגניטו. אני חושב שראינו פה את כל הדברים, אני אשאר עם הכתר. את זה לא ראינו, הולו גנייט. זה מהמשחק הזה. בריינס? מה? רואים לי את המוח, אוקיי. לא, אני רוצה את הכתר. איפה הכתר? או הנה, אוקיי. בסקינים, יש רק 2 סקינים. כאילו קשה להשיג סקינים, לא הבנתי. בכנפיים יש לי רק את אלה, אוקיי. יכול להיות שאני נותן כנפיים גם. בכל מקרה, בוא נמשיך, בוא נראה. אנחנו נקנה אזור חדש עכשיו, נפתח, נבנה דברים חדשים. בוא נתחיל מלקנות. איפה אני רוצה לקנות? אני יכול לקנות את העיקרים. אני יכול ללכת על יקר. תמיד אני קונה את הכי זול, אולי נלך על הכי יקר הפעם.
נראה מה אני מקבל. יש לי פה ב-5,700. יש לי את המוזיאון גם שאני צריך להשלים. 5,600. אלה זולים, 1,000 במשהו. כולל... אוקיי, יקרים למטה. מעניין למה זה יותר יקר. אז בוא נקנה את זה, 5,700. אוקיי, יש פה משימה ויש פה מבנה כזה. ונשארתי רק עם 60 כסף. זה לא נורא, אני בא עכשיו לבנק, אני עושה כזה, תביאו לי את כל הכסף, אז יש לי עוד 20. לא כזה עזר לי. רגע, יש לי את השדרוג שעם הבנקים ביחד? כי אני חושב שהייתי צריך לשדרג את זה. אם הבנקים ביחד אמורים להביא לי יותר... לא, זה. טרז'ורי, נכון? אוקיי, הם עושים 50% יותר מהר כסף אם אני אחד ליד השני, אבל לא שדרגתי את זה. טוב, טעות שלי, אנחנו נשדרג את זה כשיהיה לי עוד נקודה בהמשך. אני יכול לאכול ולקבל אקספי עכשיו, נכון? בוא נראה, בוא נאכל... יש לי סטייק מבושל. כשאני הורג עכשיו חיות עם הפיקקס, בגלל שזה שורף אותם, אני אקבל ישר את הסטייק המבושל. אוקיי, בעיקרון קיבלתי מזה אקספי. מאוד מגניב. אני גם מקבל אקספי מהאלה שחוצבים. אני לא צריך לחצוב בעצמי כדי לקבל אקספי. זה מגניב, זה כמו מכונת אקספי. אני יכול להישאר FK ולעלות רמות פשוט. קצת שבור. טוב, בכל מקרה, בוא נעשה פה את הגשר שלי. בוא נעשה פה הרבה גשר. אופס, אוקיי, זה היה בטעות. אוקיי, יש לי פה, אוקיי, יש לו משימה. אני רואה שמצאת את המגדל שלי. כן, מצאתי את המגדל שלך. עכשיו אני הולך להשתלט עליו. אתה יודע שאני הולך לשלוח אותך להביא לי קצת חפצים, נכון? בוא'נה, הוא שובר את הקיר רבי נראה לי. אל תתנגד לזה. יש לי פרס מיוחד בשבילך. הוא מדבר על הסופר ספשייל מג'יק ספטר. כאילו הוא מדבר על המקל הזה שיש לו. שזה סופר מג'יק משהו. בוא נתחיל מדברים פשוטים. סינדר בלומס? מה זה סינדר בלומס? מה לעשות? זה פרחים? זה פרחים כאלה זוהרות, מה? מאיפה אני משיג את זה? אולי כשאני, עכשיו שפתחתי את האזור הנוסף, יתחילו להופיע פרחים כאלה? טוב, בכל מקרה, אני לא צריך לאסוף כלום, כמו שאמרתי. הכל בא אליי. אני מאוד עצלן, אני הולך להפוך לעצלן. בכל מקרה, בוא נראה איזה מבנים חדשים אני רוצה לבנות. בוא נעשה בילד, אינדוסטריאל. בוא נתחיל מהפלאור פרס. אני יכול לבנות את זה בכל מקום, יש לי הרבה מקום עכשיו. בוא נעשה את זה פה נגיד, אין לי מושג מה זה עושה. רגע, בוא נאסוף את המלכודות דגים. כי למרות שיש לי אלה שאוספים לי אוטומטית, אין לי משהו שאוסף לי אוטומטית עם מלכודות דגים. זה היה נחמד אם היה את זה, אני לא יודע אם יש את זה. אבל כרגע אני צריך לאסוף לבד, בכל מקרה בוא נראה. הוא עושה לי... מה? הוא עושה איירון אור מפרחים ו... מה? מה זה? אני יכול לעשות קול מפרחים? אגב, רגע, הסקתי את הפרחים האלה שה-Night Shades, נכון קראו להם? Night Shades, בפרק קודם הסתבכנו עם זה. זה היה בשביל הספר? לא, זה היה בשביל הכפפות, נכון? כן, הכפפות. עכשיו אני צריך לדר. טוב, אני יכול לעשות לדר. לדר זה גם משהו שאני צריך לאסוף, כי המכונות שם לא אוספות לי לבד. קיצור, רגע, בוא נראה מה עוד אני יכול לעשות. אני יכול לעשות קריסטלים. בוא נה, מגניב, אני עושה הכל עם פרחים. יש לי מלא פרחים. אז נגיד אני עושה מקס, אני יכול לעשות 191 אורס, אבל אחרי זה אני צריך לחמם אותם. לנדפול, אני יכול לעשות אדמה? יואו, רגע בוא נעשה שתיים כאלה. אני יכול לעשות אדמה, אני יכול למלא את הכל באדמה? אני לא חשבתי שזה יהיה אפשרי בכלל. הוא מכין את זה ממש לאט אבל. טוב בוא נראה, בינתיים אני יכולתי לבנות עוד משהו, שזה הפקטורי, המפעל. מפעל, אני אשים אותו... איפה אני אשים אותו? בקרון אם אני יכול למלא עכשיו אדמה, אז אני אשים את כל הדברים איפה שבא לי. טוב, אני אשים את זה פה. בואו נראה. היי, הוא תוקף אותי. אני יכול לעשות פלסטיק. פייבר גלאס. אלקטרוניקס. וואו, יש הרבה דברים. אני לא יודע מה אני אשים כל הדברים האלה. אגב, הקריסטלים האלה שאני אף פעם לא יודע איפה משיגים. אני יכלתי לעשות את זה פה. רגע, בואו נראה, יש לי את האדמה. אני יכול לשים פה כאילו? וואו, אוקיי, ממש מגניב. אני יכול עכשיו להפוך את הכל לגוש אחד. אני לא צריך לעשות הכל קשרים ככה. אני יכול לחבר את זה עם כאלה. וואי, זה יופי. בוא נשים פה. אופס, עשיתי אחד למעלה, טוב, לא משנה. טוב, זה ממש מגניב, אהבתי את זה. הקטע שזה יחסית יקר, כי זה עולה... פופ, זה לא בעיה, חול, אין לי הרבה חול. אני יכול לעשות חול, אבל אני יכול לעשות הרבה חול. 191. כן, זה לוקח הרבה פרחים. והנה, קריסטלים אני יכול לעשות, רק 7, גם... לכל צריך חול, בגלל זה צריך לאסוף את כל הזה במלכודות עכשיו. מעניין אם יש משהו אוטומטי לדייג. די מעצמן לאסוף ככה הכל. בוא נסתכל רגע. סקילס. איפה יש פה קטגוריה של דייג? זה הדייג, אבל אני לא חושב שיש משהו שאוסף אוטומטי. אולי יש פה למעלה, לא יודע. לייזר, יש פה לייזרים. מה לזזל? טוב, כנראה לא הוסיפו עדיין, יכול להיות שהוסיפו בהמשך, שזה יאסוף לי אוטומטית. ועכשיו בוא נראה, יש לי עוד מבנים שאני יכול לעשות. שאלה עשינו, קרפנטרי סטיישון. מה זה? זה נראה חמוד. בוא נסתכל. אני יכול לעשות דברים כאלה כדי לקשט. אני יכול לעשות מיטה. מה מיטה עוד נתנת לי? טוב, אני אעשה מיטה. הכפפות האלה, עשיתי אותם? לדר. נכון. עשיתי לדר, עכשיו אני עושה את הכפפות. סבבה, במבחינת הספר הזה, אז איך קריסטלים, נו? די עם הקריסטלים. חייב להיות דרך להשיג קריסטלים. בוא נראה, אני רוצה כסף מהיר. אם אני מוכר את כל זה, לא אקבל הרבה. אתה נראה לי כסף ועוד פעם, יישאר לבין הפרקים, כי זה תהליך שפשוט לחכות. עוד שיש לי פה מלא שטויות, לא נגיד, קקטוסים עולה אחד. וואו, זה עולה 430 כל אחד. זה יעשה לי כסף מהיר, אבל אני רוצה את זה כדי לעשות קרפטינג. טוב, רגע, בוא נראה, המיטה מוכנה. אוקיי, עד עכשיו. היי, הכפפה, אוקיי. המהירות התקפה שלי גדל ב-40%. למה אני צריך את כל המהירות התקפה הזה? לא הבנתי. אני תוקף יותר מהר, אני לא מרגיש הבדל. אוקיי, מה אני עושה עם המיטה הזאת? שים אותה פה, ואז לא הבנתי.
עולה לי אנרגיה או משהו? כי לא הפך להיות יום, עדיין לילה. לא הבנתי. לא הבנתי למה המיטה עוזרת לי. ועכשיו זה גם לא נותן לי לישון בה. אולי צריך לחכות זמן? אני מניח שזה מתאים לי אנרגיה או משהו. מה עוד אני יכול לעשות פה בקרפנטרי? מיטה? סרון. אני יכול לעשות כיסא מלכות כזה. פסלים? דיספליי קייס? מה? מה, טלוויזיה? חוד. אני יכול לעשות שביל. אוי, זה מגניב, אני אקשט פה את כל המקום. אבל לא עכשיו. מה עוד רציתי? וואו, יש פה דברים הבאים שאני יכול לעשות? לבנדר. מה זה כל הדברים האלה? די עם הקריסטלים. אני צריך חול להכל. רגע, רציתי לעשות, אני רוצה לעשות את הטלוויזיה הזאת. מה נעשה? חסר לי שתי גלאס, שגם לזה צריך חול, איזה כיף. אז בוא נראה, נעשה שתי גלאס, נחכה טיפה. וואי, הבנקים האלה ממש איטיים. אני חייב את השדרוג. רגע, למה אני לא חושב על הדרך הכי קלה לעשות כסף? שזה פשוט להתיך גולד ולהפוך את זה למטבעות אחרי זה. אוקיי, הגלאס שלי מוכן, אוקיי, מצוין. אז עכשיו, אני בא לפה, אני עושה טלוויזיה. רשום על זה דיספליי קייס. זה כנראה לא טלוויזיה, זה בטח איזה קופסה מזכוכית שאני שם דברים בפנים. טוב, בזמן שזה מכין, בוא נסתכל במוזיאון. בטח יש לי, אם לא הכל, מלא דברים שאני יכול לשים. בוא נראה. קקטוסים, נייטשייטס, אוקיי, נייטשייטס בעייתי, גם זה באיזה... כל אלה אין לי. האחרון, מה זה, דרויד סקרול? טוב, בוא ננסה להביא את הקקטוסים ואת את הסקרול. אני רוצה להשלים את המוזיאון, לראות אם אני אקבל. היי, יש פה... מה זה? חדש, מה זה? או, סוף סוף משהו ש... אני לא הורג במכה. יש. למה אני שמח? הולכים להרוג אותי. אוי. אוקיי, מגניב. מה זה? קיבלתי דימון הורן. אוקיי, כנראה אני אצטרך את זה אחרי זה. וואלה, מגניב, יש פה עוד מפלצות, אז כנראה כן יש מפלצות קשות יותר, ואני כן אצטרך את השידורים של ההתקפה. יש לי גם את הכפפות וזה, אז אני לא אמור להיות בעיה. אני מוגן. או רגע, יש לי את הזה, את הדיספליי קייס. בוא נשים את זה... לא, לא רציתי פה. אני יכול לעבור, אוקיי. אז אני יכול לשים משהו בפנים, בוא נשים... וואו. מדהים, איזה בזבוז. רגע, אני שובר, אני אקבל את החומרים. אוקיי, יופי. לא, אני אקבל את זה. איפה אני אשים את זה? אשים את זה פה? לא יודע. טוב, אני אשם פה, אני לא יודע. מה אני אשים בפנים? אשים את זה. טוב, עכשיו הגול, וואי, לוקח לו מלא זמן. טוב, אני יכול לעשות מטבעות בינתיים. 27. אוי, אוי, אוי. אני חושב שיש יותר כאלה. לא היה כזה הרבה. טוב, מה באתי לחפש? קקטוסים, נכון? קקטוסים בשביל המוזיאון. איפה? הנה, קקטוסים. ובהסקרול. הסקרול איזה זה? הנה, דרויד סקרול, אוקיי. צריך נייר? לא, שיט, צריך את ה... למה השתמשתי בדרויד סקרול שלי? צריך את הסינדר בלום הזה שאני לא יודע, אי אפשר, אני לא יכול להשיג. אוקיי, אז רק קקטוסים, בוא נראה אם... אני אראה לא אקבל כלום, כי צריך להשים את כל הבנדל. עוד פעם המפלצות פה? היי, אני צריך כאלה, אני צריך לתפוס כאלה, אני זוכר. אחרי זה נראה. לכי פה. טוב, לוקח לי יותר זמן להרוג אותם, אבל לא... לא קשה להרוג אותם. כאילו, אני עדיין מקפיא אותם בהכל. בוא נראה. קקטוסים... או, הנה. הכל? השלמתי את זה. עכשיו פה... ביצה... איך אני מסיק חלב? אני עושה עם דלי על פרה? אני צריך ביצת זהב? איך אני מסיק ביצי זהב? בוא נע. אולי אני צריך ביצה? ואני שם עליה זהב? אני לא יודע. נגיד, אני לוחץ על תרנגולת, אוקיי, יש לי ביצה. אני צריך לחצוב מתחת האדמה אולי? אגב, יש לי שבל חדש שלא עשיתי. אנביל תפוס. אני חוצב פה, לא יודע, אולי נמצא ביצה, כאילו, יש סיכוי? עזבו אותי, נו. הנה, יש עוד כאלה, אני כמעט בטוח שיש עוד כאלה, לא היה כזה הרבה מהחיות האלה. אוי, מה ירה עליי? רגע, בוא נאכל. לא יודע, אני יכול לחצוב כך כל היום, אבל אם אני לא נמצא כלום, אז זה די בזבוז. יואו, מה זה? כמה מפלצות? די, עזבו אותי. אוי, הרגתי את הפרה בטעות. לא, הייתי צריך אותה. אני לא רוצה להסתכל בוויקי, אבל אף אחד לא מסביר לי... דאבל אייטם של כסף, ראיתם? אף אחד לא מסביר לי איך אני משיג את הביצים האלה. זה מעצבן. יש לי ביצה רגילה. יש לי את הטבעה, נכון, שכחתי. בוא נפתח. אולי אני משיג ככה את הביצה? בוא נעשה מפתח. אני צריך עוד גולד. לא, בעצם אני לא צריך עוד גולד. הנה, עכשיו שאני אסיים להכין את הכסף, אני אכין עוד מפתח. אוקיי, בוא נראה. מפתח, יאללה. אחד, זה ייקח לו רגע. מתי לא יודע, אני רוצה להכין פה משהו? בוא נ... אני יכול לעשות כיסא מלכות? אני אעשה? לא, זה פלאור פוט, זה לא כיסא מלכות. עם רובי עושים את זה, אוקיי. בוא נ... אני אעשה כיסא מלכות, כי אני מלך. יש לי את הכתר? אוקיי, יש לי את המפתח, אוקיי. בוא נראה. מה, למה מופיעים עכשיו סקלטונים פה? זה חדש גם? כמה דברים הוא שינה במשחק? אוקיי, בוא נראה, אני אקבל... מה זה? טופ-הט. קיבלתי כובע כזה? מטבעות שוות 50% יותר. מה זה אומר? אני אקבל יותר כסף? אוי לא, הגשם חזר. די. טוב, בוא נראה, יש לי את הכיסא המלכות, ואני רוצה לשים אותו... אני לא יכול פה. או, אני יכול לשבת עליו? זה לא נראה. מה? מה, ראיתם את זה? נופלים ברקים עכשיו, מה זה? הצילו, יש יותר מדי דברים חדשים. אני לא מבין מה הולך כאן. עוד לא סיימתי בדברים הישנים. טוב, בוא נראה בינתיים במוזיאון מה אני יכול לתרום עוד. בא לי להשלים את אחד הבנדלים, אני רוצה לראות מה אני מקבל. מיינינג, סטון, קול, כאלה. יש לי רק, יש לי רק אחד גולד. קריסטלים, איך משיגים קריסטלים? בג'מס האלה קשים להשיג, כאילו. לא קשה, פשוט. לא יוצא הרבה כאלה. בסקרול גם, די עם הסקרולים. טוב, אני צריך ביצים. 50 ביצים? קצת מוגזם, לא? זה יש לי. הנה, זה יש לי. אוקיי, בוא נראה, יש לי כמעט הכל. בוא ניקח כל מה שאני יכול. אני חושב שזה הכל בטיבות שם, פשוט. אז אני אקח משם. בוא נגיד... הנה, זה נגיד פמקינים. הרואים בשש, אוקיי, אני צריך עוד דארבע, אני חושב? רגע, איפה הביטרוט שהיה לי? לא היה לי מלא ביטרוטים. וויט היה לי, לא שמתי לב. וביטרוט... הנה, אוקיי, יש לי, אוקיי, לא שמתי לב.
שמתי לב שהם עליי. רגע, אני צריך פמקינים, בוא נראה אם אני יכול להשיג. וואו, הנה עוד פעם, יש פה מלא סקלטונים. טוב, רק שלוש, את האמת, זה לא הרבה, אבל... אתה רואה פה פמקינים? הנה עוד סקלטון? תמות. עכשיו בוא נראה איפה אני יכול להשיג פמקין. כאילו, כנראה אני אקבל פמקין לבן. וואו, הנה, יש פה מלא, סתכלו, תראו מה זה. תראו כמה. די, עזבו אותי, לכו מפה. מזל שקל להרוג אותם, הנה, הולך לגדול פה פמקין. טוב, אין לי מספיק אז. מה, עוד אחד כזה? בוא נראה מה כן יש לי. אנחנו בפארמינג. אוקיי, אמרנו ביטרוט, ביטרוט יש לי. וויט יש לי. ביצים אני... לא, אין לי, אני חושב. חלב אני יכול להשיג, אין לי. זה אני צריך עוד 4 פמקינים. איך אני משיג ביצת זהב? זה לא ברור. טוב, בוא נראה מה עוד יש לי פה. יש לי קוקינג. מה, יש פה מלא דברים שאין לי. חוץ מהלחם, לא עשיתי כלום. אני לא יודע, לא יודע איך עושים את זה גם. טראפינג, מה זה? יש לי כאלה 5. למה אני לא מקבל פרסים באמצע? אלכימי, וואו, פאושנים. עוד לא עשיתי פאושנים בכלל. את זה אני יודע שהסקתי. כל השאר לא. מה זה? ארכיאולוגי. אני צריך לחצוב כאילו כדי לקבל דברים. תמיד לא ניסיתי לחצוב יותר מדי. בוא ננסה לעשות שהשבל החדש. ונראה אם זה, אולי נוכל לחצוב יותר מהר, יותר בקלות, לא יודע. פה את הוואטר שבל, אני צריך איירון. אוקיי, איירון זה לא בעיה. אני יכול לעשות 4? לא, אני לא רוצה 400. בוא נעשה רגע. איירון. אגב, גיליתי שאם אני מחזיק לחוץ, זה עושה ככה. אוקיי, אני עושה 20 איירון. בוא נאסוף בינתיים את הכסף. לא הבנתי למה כיסא המלכות הזה עוזר לי עכשיו. כמה איירון חסר לי? יש לי, אוקיי, יופי, אני עושה את השבל המשודרג. למרות שבטח יש לי עוד שבלים שכאילו... אני לא ברמה של הפיקקס, בוא נגיד. טוב, נחכה רגע שזה יכין את השבל. ועוד שנייה מוכן. אוקיי, מצוין. שבל חדש, מה נותן לי? אני חוצב לזורים יותר גדולים. מגניב. ושאני חופר באדמה עכשיו, אני יכול נראה לי לשתול שם? נראה לי, זה מה שאני מבין. רגע, יש לי גם את ה... מה אני צריך? חול? עוד חול אחד? סטיל בבט... אוי, בדיוק. בדיוק שמתי את כל הביטלס שלי במוזיאון, רגע. אז אני יכול... אני צריך עוד בקבוקים. בשביל אני צריך עוד גלאס. אבל אני צריך גם חול. זה בעיה. טוב, אני אשיג חול עכשיו מלחפור. בוא נעשה גלאס. בוא נאסוף פה במלכודות, אני צריך חול, הרבה חול בשביל הבקבוקים. אני רוצה לעשות את זה שבל המשודרג יותר. אני לא יודע מה נותן לי, אולי נותן לי למצוא דברים יותר חשובים מתחת לדמה? בוא נראה, בוא ננסה. עכשיו שאני חוצב, אני חוצב, וואו, אוקיי, 4, יופי. הרבה יותר קל, איזה כיף. בוא נחפש אזור ריק יחסית, פה יש יותר מדי מכונות. אני פה ליד הזקן. טוב, יופי, זה אחלה דרך להשיג חול. אני רעב. יש לי קטע כזה במשחק, נראה לי זה באג, אני מקבל באופן אקראי דמג' כזה. קיבלתי achievement. טוב, אני לא מוצא שום דבר מעניין בינתיים, רק חול וכאלה. מה שכן, הרבה יותר קל לחצוב. מה זה? קיבלתי טופז. זה אחד הג'מס. אפשר גם ככה למצוא ג'מס? לא יודעת, מעניין אם יש מכונה כזאת שגם חוצבת לי. בוא, אני אפרק את המקום ממש מהר ככה, איזה כיף. אוקיי, חול, אני חושב שחול לא יהיה לי חסר. אני משיג ממש הרבה. אוקיי, אם הייתי יודע, הייתי עושה את זה קודם. אוקיי, יופי, אני צריך חול. יש לי כבר 41, בבזבזתי את הכל עכשיו על גלאס. מה שכן, לא מוצא את הדברים החשובים, אני אולי צריך את השבל המשודרג בשביל זה? בוא נראה, אני חושב שאני יכול, חוץ מהקטע של לתפוס חרקים. בוא נראה, אני יכול לעשות, מה אני צריך פה? אני צריך סטיל. אני יכול לעשות סטיל? אני יכול 6, ואני צריך יותר מזה, נכון? אני צריך 10, אוקיי. מה חסר לי בשביל יותר? אוקיי, איירון בעיקר. אז אני אעשה איירון. אני אעשה, אתם יודעים, אני אעשה 200 איירון. גם ככה יש לי 4 תנורים. נהיה לי את זה בניתי בין הפרקים, אני לא זוכר. בוא נחצור בינתיים פה, כי זה כיף. וגולד אני גם יחמם. ותוך כדי פה אני אעשה סטיל. ואז אני אממש את ה... אני אשתמש בתנורים עד הסוף, אנצל אותם. בוא נראה, עכשיו בקבוקים, 5, אוקיי, מצוין, זה מה שהייתי צריך. ועכשיו רק נשאר לתפוס את כל את היצורים המעצבנים האלה. וואי, בקבוקים לוקח להם הרבה זמן להיות מוכנים. יש לי פה חרק למעלה שראיתי אותו, אני רוצה לתפוס אותו לפני שיברח לי. הנה, אוקיי, אתה שלי. אוקיי, יש לי אחד, זה נכון? זה בטל ביטל, אוקיי, מצוין. יש לי 2? לא, יש לי 1, למה ירשום לי 2? יש לי 1 פה במוחסן. יש לי פה 1, אוקיי. אוקיי, לא ראיתי, יש לי 1, אוקיי, יש לי 2. וואו, זה חזר. לא ראיתי את זה קורה אף פעם. בקיצור, יש לי עוד בקבוק, בוא נמצא עוד יצורים כאלה. הנה, יש פה 1. אתה. אוקיי, אני צריך עוד בקבוק. אוקיי, מצוין, עוד בקבוק. אתה, בוא לפה. אני צריך עוד אחד אחרון, ואני עושה את השבל. השמופר סדופר שבל. רגע, לא, בעצם אני צריך עדיין את הסטיל, נו. טוב, הנה, בקבוק. מצוין. למה אני קורא לזה בקבוק? זה צנצנת. אוקיי, בוא נתפוס אחד. כמו פוקמון. זהו, יש לי 5. עכשיו רק נשאר לי הסטיל. לא מולד בעיה, אני יכול לעשות גם פה. טוב, מצוין, יופי, אני מכין את הסטיל. ברגע שיהיה מוכן, נמשיך. ויש לי את זה, ואני עושה את השבל החדש. וגם זה ייקח לו זמן, הרבה זמן. אז עוד פעם, קאט מקניב. בום, אוקיי, זה מוכן עכשיו. שבל חדש, בוא נראה מה הוא נותן לי. אוקיי, אני יכול לחצוב ליותר אזור. בזה תמיד מביא לי חול, וואו, זה ממש טוב. בוא נראה, אני עושה ככה, תמיד מקבל חול, וואו. ואני גם פרק את האזור תוך שנייה. סופר שבל. אני אוהב את הרגשה של המשחק הזה, הוא גורם לך להרגיש אופי פתאום. אוקיי, מגניב, אני מפוצץ בחול, יותר מדי אפילו. אז אני לא צריך יותר את המלכודות דגים בשביל החול. מה שאני צריך זה בשביל לעצות בעיקר. בוא נראה, אם יש משהו פה מעניין, לפני שנסיים את הפרק, הרבה חול, זה בטוח. אתה הולך מפה. אני לא מוצא דברים מעניינים, כאילו רק חול. כמה אני צריך לחצוב כדי להשיג משהו טוב? טוב, בכל מקרה, אני חושב, אני אסיים פה את הפרק. מקווה שנהנתם, תתנו לייק אם אתם רוצים לראות פרקים. תרשמו לערוץ אם אתם לא רשומים, תעקבו בטוויטר, תשאירו תגובה למטה, וזהו, אני אתראה בפרק הבא של בוף. להתראות.